ועכשיו אני מתכבד להזמין גם כן מוביל יקר של המפגשים הללו של הכנס הזה, בעצם אחד הקבועים, מי שעומד בראש מרכז מוסיוף לחקר הקבלה באוניברסיטת בר אילן, הוא פרופסור אבי אלקיים, שמשמש כפרופסור במחלקה לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן. כאמור, הוא ראש מרכז מוסיוף לחקר הקבלה, הוא עורך ראשי אקדמי של הוצאת הספרים אידרה, מומחה לקשרים בין הפילוסופיה היהודית והקבלה ולמיסטיקה באסלאם. הוא גם מתרגם מערבית לעברית ספרי מופת מהמיסטיקה הסופית. אציין שני תרגומים, לא יודע אם נתקלתם בהם, גומחת האורות לאבו חמי אל-גזלי. זה אל-גזלי המפורסם? אז לפחות את שמו אנחנו מכירים. ועוד ספר שעוסק בתפילות למוחי אל-דין אבן אל-ערבי. מקווה לפחות שאת השם אמרתי נכון. בקיצור, אנחנו שמחים באמת גאים שהוא מלווה אותנו 10 שנים בהצעות, ברעיונות, בבניית הכנס, ואנחנו מתכבדים באמת להזמין אותו ללכת יחד איתו אל ההרצאה, אולי קצת יותר נעימה, פחות מהמסע אל האושר על פי הרמב״ם. בבקשה. שלום לכולם, ברכות לחוג הרמב״ם של הכנס שמתקיים כבר 10 שנים. בהחלט זה הישג נדיר לדון, להתמודד עם אחד מענקי הרוח שקמו בעם היהודי, ויש לי כמה דברים להגיד להרצאתו של עורך דין גולן, אבל אני אבטר על זה. ובכן, אני מבקש לדון היום במסע אל האושר לפי הפילוסופיה של הרמב״ם. נראה אם זה עובד. ובכן, החל משנות ה-60 למעשה התפתח מדע האושר, ולמעשה הולדתו של מדע האושר כמחקר מדעי בינתחומי, פסיכולוגיה, סוציולוגיה, מדע המדינה. והשאלה כיצד להיות מאושר, שהייתה בעבר נחלתם של פילוסופים, משוררים וסופרים, נעשתה בשנים האחרונות נושא למחקר מדעי בינתחומי. וכבר אומר שהמסע אל האושר למעשה הוא מסע אל העצמי האמיתי שלנו. אבל לפני כן אני אביא לכם דוגמה של מדדי האושר. אני לא אכנס כאן איך בנו את מדד האושר, אבל שימו לב איפה אנחנו נמצאים. מקום 11 בעולם, תראו כמה אנחנו לכאורה מאושרים. אני עוד אדבר קצת על הביקורת שלי כלפי המדד של האושר, אבל זה למעשה איפה נמצאת ישראל במדד האושר בעולם, מקום די מכובד. האם באמת אנחנו מאושרים? ובכן, המסע אל האושר, הייתי פותח ואומר, הוא מסע לעצמי האמיתי שלנו, אם אני אשתמש במונחים של ויניקוט. המחקר המדעי לא פתר את בעיית החיפוש אחר האושר, משום שהדרך אל האושר היא במידה רבה אישית.
המסע אל העושר הוא מסע פרטי שניסוי ותעייה שעל כל אדם לעשותו לבדו. ביסודו של המסע אל העושר הוא המסע אל העצמי האמיתי שלנו, ואשליית העושר היא למעשה המסע אל האני הכוזב שלנו. אז אם כן, ביסוד עומדת התפיסה שנמצאת במקדש אפולון, דע את עצמך. כלומר, המסע אל העושר זה דבר ראשון, דע את עצמך, ידיעת העצמי. ובגלל הפתגם הזה, אני נסעתי למקדש אפולון, ומאפולון אנחנו נעבור לאחד מגדולי המיסטיקונים, ג'לאל א-דין רומי, שאמר, כאשר תטור אחר משכן הרוח, אתה הרוח, וכאשר תחפש אחר פרוסת לחם, אתה הלחם. ואם תצליח להבין את הרעיון הדק, תבין שכל שאתה מחפש אחריו הוא אתה. אז אם כן, החיפוש אחר העושר זה החיפוש אחר האתה שבתוכנו, אחר האני העצמי. וגם הפילוסוף היהודי גרמני לודוויג מרקוזה, כן, אמר, העושר הוא רגע ההתאמה העמוקה ביותר שלי עם עצמי. ואני אסיים את הסקירה שלי בדברים של הדלאי לאמה, שזכיתי לפגוש אותו בירושלים, גם העניק לי את סעיף המשי הלבן, וכך הוא אומר, בבסיס קיומנו עומדת שאלה אחת גדולה. אמר הדלאי לאמה לפני המסע, מהי מטרת החיים? לאחר מחשבה רבה, אני מאמין שמטרת החיים היא למצוא אושר. כלומר, הוא מעמיד את האושר במרכז של החיפוש האנושי. והוא ממשיך ואומר, לא משנה אם אדם הוא בודהיסט כמוני, נוצרי או ארכיבישוף, בין כל דת אחרת או אתאיסט גמור, כל אדם רוצה מלידתו למצוא את האושר ולהימנע מסבל. בטוח שכל אחד מכם שיושב כאן לא קם בבוקר היום לחפש אחר הסבל, אלא לחפש אחר האושר, להיות מאושר. החתירה הזו לאושר אינה מושפעת מהבדלי תרבות, השכלה או דת. בליבת קיומנו כולם מתאבים לאושר וסיפוק, אולם תחושות אלה חולפות ביעף, לעתים תכופות וקשה למוצען, אין כפרפר הנוחת עלינו לרגע ומתעופף לדרכו. המקור האולטימטיבי לאושר נמצא בתוכנו, לא בכסף, לא בכוח, לא במעמד. אחדים מידידיי הם מיליארדרים, אך הם אנשים מאוד לא מאושרים. כוח וכסף אינם מעניקים שלווה פנימית, הישגים חיצוניים לא יביאו אושר פנימי אמיתי, עלינו לחפש אותו בתוכנו. אז זו סקירה קצרה ממקדש אפולון ועד הדלאי לאמה, שמעמידים במרכז החוויה של האדם את החיפוש אחר האושר. לאחרונה הפילוסופית והסוציולוגית מהאוניברסיטה העברית, פרופסור אווה אילוז, כן, יצאה עם ספר שנקרא שלטון האושר, היא כתבה אותו יחד עם הפסיכולוג הספרדי, אתגר קבנס, והיא טוענת טענה שהיא כנגד כל תפיסת האושר מפלטון ועד הדלאי לאמה. והיא אומרת, טעות להציב את אושרו של אדם במרכז. אנחנו לא מבינים מהו האושר, אנחנו לא בדרך אליו, והגיע הזמן שפשוט נפסיק לרדוף אחריו. כלומר, כל הקפיטליזם שבנוי על המרדף אחר האושר בטעות יסודו. אז אני כרגע לא העמיק בביקורת של אווה אילוז, היא מעלה טיעונים חשובים, אלא אני אתייחס בגלל הרמב״ם לתפיסה שמעמידה את האושר במרכז החיפוש האנושי. ולמעשה מי שהציב את השאלה הזאת, אולי אווה אילוז למעשה ממשיכה בעומק את העמדה של התנ״ך. התנ״ך לא מעמיד את האושר, את אושרו של אדם במרכז. אנחנו היהודים נולדנו לסבול, ונסבול כל חיינו לכל ערך ההיסטוריה שלנו. צריך להבין את זה. לא החיפוש אחר האושר. נכון שיש פסוקים
בספר תהילים לדוגמה, כן, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתלי זיתים סביב לשולחנך, או וכתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, כן, איש תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחריד, כמו שאומר הנביא מיכה, לכאורה פסוקים שמדברים ברגעים של אושר אלה רגעים של אושר. אבל למעשה מה שמאפיין את הקיום היהודי זה הסבל. מהי דמותו של המשיח שהוא יושב בשערי רומא, כולו, כל הגוף שלו מלא מורסה פצעים וכל מה שהוא עושה כל היום הוא מחליף תחבושות. זה הדמות של המשיח היהודי, זה היהודי. לכן אין לנו מה לחפש באושר. כלומר, במסורת ובמובן הזה אני חושב שאווה אילוז ממשיכה איזו תפיסה עמוקה ביותר של היהדות שהסבל הוא מכונן אותנו. הוא זה שמחשל אותנו וזה שהורס אותנו. אבל לא החיפוש אחר העושר, הוא מבטא את עולם המקרא. ובכן, מי פה חיפש אחר העושר? פה אנחנו נכנסים לפילוסופיה היוונית, אני לא אתחיל בפלטון, אני אעבור מיד לאריסטו, כי הרמב״ם כן הולך פה בעקבותיו של אריסטו, ואריסטו מדבר, אני אדון בקצרה על החיים המאושרים לפי אריסטו, ואריסטו מדבר על מונח חשוב מאוד ביוונית, שמענו על המושג אונטולוגיה, ועכשיו אנחנו נכיר מושג יווני חשוב, לא פחות, אהודונומיה. אהודונומיה, שפירושו סגסוג, ברכה, עושר והצלחה. את המושג אהודונומיה שעליו דן אריסטו בספרו אתיקה ניקומחוס, תרגמו לאנגלית ב-happiness או well-being, בערבית, תרגמו את המונח סעדה, בעברית ימי ביניימי תרגמו את המונח סעדה להצלחה, ובעברית מודרנית לאושר. זה המשמעות אם כן של תולדות המונח אהודונומיה, כן, באנגלית, בערבית ובעברית מודרנית, בעברית ימי ביניימית ובעברית מודרנית. ובכן, למעשה, אריסטו דיבר על כך שהאושר והחיפוש אחר האושר הוא התכלית העליונה של האדם. אז תבינו שזה מהפכה לעומת עולם המקרא. ובכן, דבר ראשון אומר אריסטו הנחה, שאולי דיברנו כבר פעם אחת פה, שהאדם הוא מטבעו יצור פוליטי. זאת אומרת, אם האדם הוא יצור פוליטי, יוצא מכאן שהאושר יושג בסטרוקטורה או במבנה פוליטי של המדינה. זאת אומרת, אם אנחנו נפרק את המדינה, לא נשיג את האושר. אז לכן ההנחה הבסיסית של קיומו של אושר, זה קיומה של מדינה. במובן הזה, הרמב״ם קיבל את העיקרון הפוליטי של הפילוסופיה הפוליטית של אריסטו. במובן הזה שהאדם הוא חיה פוליטית. ולכן, כמו שהוא אומר כאן, למעשה שהאדם זקוק לשותפות המדינית כדי להגיע לשלמותו. כלומר, אם אנחנו נפרק או נגיע לתפיסות של קומונות במקום מדינה, לא נשיג את העושר. אז אם כן, העושר יושג במבנה, בסטרוקטורה, במבנה, במוסד שנקרא מדינה, כי האדם הוא חיה פוליטית. דבר שני אומר לנו אריסטו, שהעושר הוא התכלית העליונה. ואני רק אצטט משפט אחד, לפיכך נראה ששלמות מעין זו מיועדת בראש ובראשונה לאושר, שהרי בו נבחר תמיד בשל עצמו, ולעולם לא לשמו של משהו אחר. פה אריסטו בודק למעשה ומראה שכל החיפושים של האדם הם תמיד מקפצה למשהו אחר, להוציא האושר שהוא תכלית עצמו ולא תכלית זולתו. לכן החיפוש אחר האושר הוא התכלית העליונה של האדם. אבל אריסטו גם מדבר, דיברתי, פתחתי בהבחנה של ויניקוט בין העצמי האמיתי לעצמי הכוזב, אריסטו גם מדבר על האשליה של האושר. לכאורה אנשים מרגישים מאושרים. ומהי אשליית האושר, אומר אריסטו? חיי ההנאה, כלומר העונג הגופני, חיי ההנאה, אולי זה רגעים של אושר, אבל זה לא האושר. גם
לחיות רק כאדם פוליטי, לא שהפוליטאה מביאה אותך לאיזה שלמות, אלא שכל חייך אתה רק אדם פוליטי, זה לא העושר. הכבוד, הרדיפה אחר הכבוד, זה לא עושר. אומר, לעשות כסף, רווחים, אומר אריסטו, זה לא עושר. אז כל מה שאנחנו רואים, כי לכאורה, שאנשים לכאורה מאושרים שהגיעו לאושר מסוים, לכבוד מסוים, לאיזה מנהיגות פוליטית, זה אשליית האושר, אומר אריסטו. אז אם כן, מהו האושר? האושר הם חיי העיון. החיים הפילוסופיים המדעיים, זה נקודת האושר. עכשיו, חיי העיון, כלומר, העיון הפילוסופי, הוא גם משקף, אומר אריסטו, את האלים עצמם. ואני אצטט אותו. הוא אומר, הרי אנו מניחים לנו שהאלים הם מבורכים ומאושרים. זה תזה מעניינת, האם אלוהי ישראל הוא מאושר? אני לא בטוח. אך איזה סוג של פעילות עלינו לייחס להם? פעילותו של האלוה, העולה על כל אחרת מצד עושרה השלב, תהיה עיונית. מכאן שגם מבין הפעילויות האנושיות, תהיה זו רבת עושר ביותר שמטבע בריאתה קרובה ביותר לזו של האלוה. אם כן, הפילוסוף, אריסטו מציע לנו את החיים הפילוסופיים, המדעיים, כחיים המאושרים. כלומר, הוא יוצק את תבנית העושר של האדם, כן, דרך החיים של הפילוסוף. רק הפילוסוף בחיים בחיים העיוניים שלו, ולא רק פילוסופיה, זה גם מדע כמובן, זה פיזיקה, מתמטיקה, אסטרונומיה, כל אלה למעשה מביאים את האדם אל האושר שלו, כפי שאני אמרתי, זה האושר האמיתי ולא המזויף. רוב בני אדם, ותבדקו גם את עצמכם, אתם חיים באושר מזויף, של כסף, של כבוד וכולי. מדוע? כי זה לא תכלית עצמו. אם אני לוקח מאדם את כל אושרו ופושט רגל, אז איפה האושר שלו? אבל אם אדם משקיע בעיון, בחשיבה, זה נשאר אצלו, זה בתוכו, שום דבר לא יפיל את זה. אז זה למעשה אם כן התזה של אריסטו, שא' תכלית האדם זה החיפוש אחר האושר. אמרנו שאווה אילוז שוללת את זה, ואולי היא מבטאת עמדה עמוקה של המקרא. דבר שני, שהאושר זהה עם החיים הפילוסופיים והעיוניים של המדע, של הסוגים השונים של המדע. התפיסה הזאת, תראה, ברור שאתה לומד כל ימי חייך ובסוף מטיפש. אבל בעצם מה שמאתגר אותך כל הזמן, השאלות של המדע, השאלות שאתה מתבונן בהן, זה לא מתסכל, אדרבה, זה מאתגר אותך לחשוב בצורה ביקורתית. שמענו חלק מהראייה הביקורתית של עורך דין גולן מקודם, כלומר, החשיבה הביקורתית היא אכן, כלומר, היא לא מביאה אותך לתסכול, אלא להפך, לעיון עמוק יותר, להיכנס פנימה. ואמרנו שהעיון זה לא משהו זולתך, זה התבוננות פנימה אל עולמך שלך, שהרי כל התוצר הוא פרי ההתבוננות פנימה במסע אל עצמך. כלומר, העושר הוא מצד אחד עיון פילוסופי, אבל פירושו המסע לפגוש את עצמך. ומי פה רוצה לפגוש את עצמו? אף אחד לא רוצה לפגוש את עצמו. אף אחד פה לא רוצה לפגוש את עצמו. אתם רוצים לראות? תפתחו בבקשה את היומנים שלכם. מישהו רשם שביום שלישי יש לו פגישה עם עצמו? תמיד יש לכם פגישה עם מישהו אחר. תרשמו לעצמכם, ביום חמישי בשעה 8:30 אני נפגש עם עצמי. כי אמרנו שהאושר זה התבוננות פנימה, לפגוש את העצמי. המדע הוא חלק מההתבוננות פנימה, מהרפלקסיות פנימה. ובכן, התפיסה הזאת של אריסטו חודרת לפילוסופיה של ימי הביניים. ואחת הדמויות החשובות שמגשרות בין אריסטו לבין הרמב״ם, הוא הפילוסוף אבו נאסר אל-פאראבי.
אבו נאסר אל-פראבי, שהקדיש ספר שלם שנקרא תחסיל הסעדה, כלומר השגת האושר. החיבור הזה תורגם לעברית, יצא בהוצאת אידרה, שאני עומד, יש לי את הזכות לעמוד בראשה, של דוקטור יאיר שיפמן, בספר שלו מצד ימין, כלומר מבחר מכתבה מהמדינים, ושם יש תרגום לעברית של התחסיל הסעדה, כלומר השגת האושר. ומה אומר הרמב״ם על אל-פראבי? הרמב״ם אומר, הוא בכלל אומר לך, לא תתעסק בספרי מלאכת ההיגיון, כלומר לוגיקה, אלא במה שחיבר החכם אבו נאסר אל-פראבי לבדו, כי כל מה שחיבר בכלל, ובפרט ספר ההתחלות הנמצאות שלו, הכל סולת נקייה. זאת אומרת, הרמב״ם מאפיין את הפילוסופיה של אבו נאסר אל-פראבי, הכל סולת נקייה, וייתכן שיבין וישכיל לאדם מדבריו, לפי שהוא היה מופלג בחוכמה. אז אם כן, אנחנו נשאל מה אומר אל-פראבי בתחסיל הסעדה, בהשגת האושר. החיבור הזה היה מונח לפני הרמב״ם. ונקרא רק קטע אחד, והוא אומר כך, כלומר, במילים אחרות, אל-פראבי מקבל את התפיסה של אריסטו על השגת האושר, והוא אומר, המעלות האנושיות אשר באמצעותן אומות ואזרחי ערים, הוא גם היה פילוסוף פוליטי, כמו הרמב״ם, דענו שהאושר יושג בתוך מבנה של מדינה. צריך להבין שהמיסטיקונים חלקו על הגישה הזאת, על גישה אריסטוטלית רמב״מית. אני קראתי את כל 2,000 עמודים של ספר הזוהר, שהוא המנוע השני לצד מורה נבוכים בימי הביניים, יש עוד מנוע שמניע את היהדות. לא רק העולם הרציונלי, פילוסופי מניע את היהדות, אלא גם העולם המיסטי, המסתורין. והחיבור החשוב המרכזי הוא ספר הזוהר. ודעו לכם שבספר הזוהר, ב-2,000 עמודים שלו, אין שום התייחסות למדינה. אין שום התייחסות לאדם כיצור פוליטי. הזוהר כופר בכלל בראייה הזאת של האדם כחיה פוליטית, אלא כהומו מיסטיקוס, כאדם מיסטי, והאדם המיסטי לא זקוק בכלל למדינה. זאת אומרת, פה אנחנו רואים שהמיסטיקה שוללת בכלל את התפיסה שהאדם יכול להשיג את עושרו בסטרוקטורה של מדינה. אז בואו נבין את המהלך הרמב״מי שהוא ממשיך את התפיסה הפילוסופית מדינית האריסטוטלית, את התפיסה הפילוסופית מדינית של אל-פראבי, שהאדם משיג את עושרו במדינה. והזוהר חלק עליו. הזוהר שנכתב כנראה לאחר המורה, בכל אופן הוא מבטא עולם מיסטי של שלילה מוחלטת של השגת העושר, כן, בתוך מדינה. זה צריך להבין את המהלך הזה. המיסטיקן חותר תחת המדינה, אין לו המדינה, אין לו זיקה בכלל למבנה הזה של מדינה. זה מפריע לשלמותו הפילו המיסטית. המיסטיקה אם כן איננה מקבלת את המדינה כסטרוקטורה, כמבנה. אנחנו צריכים להבין את המהלך הזה. כלומר, כאזרחים של מדינה, גם להתבונן על המנוע השני שמניע אותנו כיהודים, זה המנוע המיסטי. כלומר, אנחנו, היהודים יצורים מורכבים, שני מנועים מניעים אותנו. הכוח הרציונליסטי, פילוסופי, מבית מדרשו של הרמב״ם, והכוח המיסטי מבית המדרש של ספר הזוהר. נכון, יש ניגודים, פרדוקסים, אבל זה מה שמניע אותנו דרך הפרדוקס, אנחנו יוצרים. זה כוח היצירה שלנו, שיש לנו שני כוחות חזקים ביותר, שאנחנו דרכם פועלים. אז חשוב לי גם להדגיש את ההיבט הזה של הספר הזוהר, שמציג לנו, כן, ששולל את העמדה של אריסטו אל-פראבי והרמב״ם, בעניין של המדינה ככלי להשיג את עושרו של האדם. ובכן, אומר לנו אל-פראבי, בספרו תחסיל הסעדה, המעלות האנושיות אשר באמצעותן אומות ואזרחי ערים ישיגו את העושר הארצי בעולם הזה ובעולם הבא הן מארבע סוגים. המעלות העיוניות, זה חיי העיון, זה הפילוסופיה. המעלות המחשבתיות, זה היישום שלהם לחיי המעשה. המעלות המוסריות, להיות אדם מוסרי. והמלאכות המעשיות. כן, אלה ארבעת מה שבונה למעשה את את העושרו של האדם. עכשיו,
עכשיו אני אעבור מאלפרבי לרמב״ם. יש חיבור שנקרא פרקים בהצלחה שמיוחס לרמב״ם. אמרנו שהמונח הצלחה זה סעדה, כלומר יש חיבור שעוסק בתפיסת העושר, האודונומיה, בימי הביניים, כתוב בערבית יהודית, הוא מיוחס לרמב״ם, אבל הוא איננו שייך לרמב״ם, אלא כנראה כתב את זה אחד מצאצאיו, אם זה רבי אברהם או רבי עובדיה, כנראה שזה רבי עובדיה, כתב מימוני שכתב את החיבור הזה, אני לא אכנס אליו, כי שם העושר אצל צאצאי הרמב״ם הוא העושר המיסטי, צריך להבין את זה. העושר הוא לא חיי העיון במובן הפילוסופי, אלא החיים המיסטיים, אלא החיים המאושרים. אז לכן החיבור הזה איננו של הרמב״ם. אני רק אעיר על תפיסת העושר של הרמב״ם. המסע אל העושר לפי הרמב״ם עובר דרך האמצע, כלומר דרך שלמות המידות. אם אתה רוצה להשיג את העושר, עליך ללכת בדרך האמצע. עכשיו תבינו למה פה אנחנו לא יכולים להיות מאושרים, כי החברה הישראלית בזמן האחרון הולכת להקצנה, או הקצנה ימינה או הקצנה שמאלה, אנחנו חיים היום בהקצנה, והאתגר הגדול ביותר זה האתגר של הרמב״ם, זה דרך האמצע. אתה לא תשיג את האושר אם אינך הולך בדרך האמצע. קיצוניות לא תוביל אותך לאושר, אומר הרמב״ם. זו אמירה חשובה ביותר, הייתי אומר, היום לאתגר של החברה הישראלית, שהולכת ומתפרקת, בגלל ההליכה לדרכים קיצוניות, אם זה מימין ואם זה משמאל, כן, אנחנו צריכים לחזור לאתגר של הרמב״ם של דרך האמצע. העושר לא יושג אלא דרך האמצע. זה תזה אחת של הרמב״ם. מה? אז אני קודם כל שללתי מהו העושר המדומה. אמרנו שהעושר המדומה זה העונג הגופני. אכילה וסקס זה עושר מדומה. שים לב מה אמרתי, סקס זה עושר מדומה. אנשים אומרים, היה לי הרגע מאושר בסקס. הלו, זה העושר הגופני, זה לא העושר. אז אם כן, הזכרתי את זה, אני אולי צריך להרחיב. אומר את זה אריסטו כבר. הכסף, קודם כל יש מה שאנחנו שוללים. לפני שנגדיר חיובית, אנחנו נלך על דרך השלילה. דבר שני, העושר עם עין לא מביא לעושר. אין קשר בין עושר לבין עושר. דבר שלישי, כבוד. גם הוא לא מאושר. אז מה עושה אותך מאושר? אחרי שפסלנו את העונג הגופני, אחרי שפסלנו את הכסף, אחרי שפסלנו את הכבוד. אז מה נותר? העושר הוא החוויה של הלמידה. זה כמו שאני יושב בסוגיה פילוסופית, ובטח גם חווה אותה עורך דין גולן, ואני קורא טקסט ושובר את הראש שלי, מה רוצה להגיד הפילוסוף? אז שפתאום אני חווה את החוויה שאומר, ההה הזה שחוויתי אותו זה העושר. זה ההה. זה העושר, שאתה יושב על בעיה קשה שמאתגרת אותך, ואתה פותר אותה בצעקה של הה. או, זה רגע של עושר, זה העושר, זה חיי העיון. אבל אנחנו נוסיף עוד דבר לרמב״ם, ונראה שהעושר לא קשור בחוויית ההה, אלא גם קשור בחוויה של, בסוג מאוד חוויה של אהבה. נדבר על האהבה, כי היא השיא של העושר, זה אהבה. רק עוד דבר אני רוצה להגיד, שהרמב״ם מקבל רעיון, חשוב להזכיר אותו, שאין אותו בחברה הישראלית, את זה הוא לא קיבל מאריסטו את הרעיון הזה, אלא הוא קיבל את זה מהמסורת של הסטואה, המסורת האפיקוראית, והמסורת של פלוטרכוס. הוא מביא סיפור, ואני אקרא לכם את הסיפור, כי הוא חשוב מאוד, לבנייה של העושר, איך אתה בונה את העושר. אז אם אתה רוצה במסע אל העושר, דיברתי על המסע, דיברנו על דרך האמצע. דיברנו על העושר המזויף, על דרך האמצע, ועכשיו אני רוצה לדבר על מרכיב חשוב של העושר, שהוא שלוות הנפש. מה זה שלוות הנפש?
איך אני מגיע לנקודה של שלוות הנפש. והוא מביא סיפור בפירושו לפרקי אבות פרק ד' משנה ד', הוא אומר, כבר ראיתי בספר מספרי המידות, כותוב הלחלק, הוא אומר, ששאלו לאחד החסידים ואמרו לו, איזה יום עבר עליך בשמחה יותר מכל ימי חייך? אמר, יום אשר הייתי נוסע בספינה, והיה מקומי בהשפל המקומות. כלומר, לא היה לי מקום באחד החדרים בספינה, אז הייתי שם למעלה על הסיפון, והייתי לבוש בלויי סחבות, והיו בספינה סוחרים ובעלי רכוש. ואז, אני אקצר פה, לא אקרא את הכל, ואז בלילה, קם מישהו מלמטה והשתין עליו. השתין עליו! ואז הוא אומר, ברגע שהוא השתין עליי, לא הצטערתי בליבי במעשיו כלל, ולא נתעורר בי שום התרגשות. אני שמחתי שמחה גדולה שהגעתי עד כדי כך שלא הרגיזוני זלזול אותו החסר ולא שמתי לב אליו. כלומר, הרמב״ם מביא אותו כדוגמה לשלוות נפש. תראו מה קורה אצלנו ברחובות, שטעות קטנה בכביש אתה חוטף כסדה על הראש. ופה השתינו עליו. הוא היה בשלוות נפש. הסיפור הזה של הרמב״ם הוא לקוח ממיסטיקון בשם עלי אבן עות'מאן חוג'וירי, בספרו כיתב קש אל מחג'וב, גילוי המחוסה, ולמעשה התפיסה הזאת אצל התסאוף, אצל הסופים, היא לקוחה מהתפיסה של אפיקורוס, של לוקרציוס ושל פלוטחוס על שלוות הנפש. אז פה אנחנו רואים שהרמב״ם בצורה עקיפה לא רק מושפע מהתפיסות האריסטוטליות והאלפרבי על העושר, אלא גם מהתפיסה האפיקוראית ושל פלוטחוס על שלוות הנפש. אז הנה, במסע אל העושר צריך גם לקחת איתנו את שלוות הנפש. כדי לבנות את העושר צריך לבנות גם את שלוות הנפש. בעברית קראו לזה, לשלוות הנפש, המונח העברי הימי ביניימי, הוא למעשה השתוות, להיות שווה נפש. בא אדם אליך שאתה נוסע באלימות, להיות שווה נפש כלפיו. זה מדרגה, בלי שלוות הנפש לא נגיע אל העושר, אומר הרמב״ם. אז דיברנו על דרך האמצע, זה הכלים שתרבות צריכה לבנות אותה, זה דרך האמצע וזה שלוות הנפש. והדבר הנוסף כמובן זה המדע, כן, זה חיי העיון, כן, כתכלית עושרו של אדם. והרמב״ם אכן מתייחס אל המונח סעדה. המונח סעדה, דרך אגב, מופיע בפירוש המשנה שלו, של הרמב״ם הצעיר, הוא פחות השתמש בו במורה נבוכים בחלק ג', ששם הוא מתאר למעשה את השלמויות השונות שהוא שולל אותן. שלמות הקניין זה לא עושר, שלמות גופנית, אומר הרמב״ם, זה לא עושר, העושר הוא המעלות השכליות. וכך אומר הרמב״ם, המין הרביעי, אני אדלק פה בגלל קוצר הזמן, המין הרביעי הוא השלמות האנושית האמיתית, והיא השגת המעלות השכליות. כלומר, האדם הרציונלי מדעי הוא האדם המאושר לפי הרמב״ם. תפיסת מושכלות המלמדים דעות אמיתיות במטאפיזיקה, זוהי התכלית האחרונה, והיא המביאה את האדם לידי שלמות אמיתית. שימו לב, לידי שלמות אמיתית, הוא לא משתמש במונח סעדה פה עושר. עכשיו, יכול להיות, בגלל הספקנות שלו, להגיע לזה. שזה נוגע בהרצאה הקודמת, ואני אחתום, כן, אני אחתום בדברים של הרמב״ם, בדברים שלו על האהבה. כן, שהוא אומר במפורש הרמב״ם בעניין האהבה, כן, שזה למעשה התכלית, דבר ידוע וברור שאין אהבה. שאלת אותי, מהו העושר? העושר זה אהבה. העושר זה להיות מאוהב, אבל לא אהבה אנושית, אלא אהבה אלוהית. כלומר, דבר ידוע וברור שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בליבו של אדם עד שישגה בה תמיד כראוי, ויעזוב כל מה שבעולם חוץ ממנה. כן? כמו שכתוב, בכל לבבך ובכל נפשך. האתגר, השלמות, העושר הוא באהבת אלוהים שכלית. זו תפיסה שעוד שפינוזה ייקח אותה מהרמב״ם.
ואומר, מהי? הכיצד? מה זה העושר הזה של אהבה? ואומר, הכיצד היא האהבה הראויה? הוא שיואב את השם אהבה גדולה יתרה עזה. שימו לב, אהבה עזה. בערבית זה שאו, כלומר, עד שהוא למעשה, עד שנפשו קשורה באהבת השם ונמצא שוגה בתמיד, כאילו חולה חולי אהבה. והוא שוגה תמיד, בין בשנתו, בין בקומו, בין שעה שהוא אוכל ושותה. כלומר, זה המצב שבכל רגע ורגע התודעה שלו נמצאת קודם כל ברגש, באהבה, שזה אהבת אלוהים שכלית, זה רגש ושכל. כן, פה אני מקבל את התפיסה של גוטמן, שדיבר גם על הרגש אצל הרמב״ם. זה לא רק שכל, זה שילוב של רגש ושכל. זהו האדם המאושר, אם כן, האדם המאושר, ובזה אני אחתום, דרך כלל במודל הזה של אהבה, הוא לקח אותו ממג'נון ולילה, בתפיסת האהבה הסופית. כן, אתם מכירים את הסיפור על מג'נון, מג'נון ולילה? מה? מג'נון? לכן אתה חייב, תראה, תלוי על איזה אהבה, אם זה אהבה חצרונית, זה לא הולך. אבל מג'נון, מג'נון ולילה, אני רק אומר בקצרה, שמג'נון ולילה, מג'נון זה אמרו אבן קייס, שהיה מאוהב בלילה, או בלילה, אבל המשפחה שלו כמו רומאו ויוליה לא היו מוכנים לחתן ביניהם. והוא לא ויתר על אהבתו, והוא היה רודף אחרי שבטה של לילה, והיו הילדים סונטים בו, ומצביעים לשמיים ואומרים, מה אתה רואה, יא אמרו אבן קייס? היה אומר, אני רואה את פניה של לילה. היו מצביעים על עץ ואומרים לו, מה אתה רואה, יא אמרו אבן קייס? היה אומר, אני רואה את פניה של לילה. אז קראו לו מג'נון. כי פניה של לילה ניבטו. זה היה למעשה, הרמב״ם לוקח את המודל הזה למאוהב הנצחי שלו, של נוכחותו. של אלוהים למעשה בעולמו של האדם הרציונלי. אז אם כן צריך להבין מה זה מדע. מדע זה לא רק חקר המושגים או חקר הפילוסופיה או חקר האמפיריות. אלא הרמב"ם מדבר על התקדשות האדם דרך מדע. זה בניגוד התפיסה המדעית של האוניברסיטאות. שהן מחולנות מקדושה. שהרמב"ם מדבר על חיי העיון. הוא מדבר על ההתקדשות של האדם לחיי העיון שמובילה אותו לאהבה, וזה למעשה, כן, העושר המוחלט. זה למעשה, הייתי אומר, המהפכה של הרמב״ם. אריסטו לא דיבר על אהבה, על אהבה כשיאו של העושר, אלא על חיי העיון. והרמב״ם רואה את חיי העיון כהתקדשות של האדם ששמה אותו במדרגה של אהבה עזה כלפי אלוהיו. זהו העושר שמבטיח הרמב״ם לתלמידיו. תודה רבה. רק רגע, שנייה אחת, נספיק לפחות להגיד לו משהו. לפני שנצא להפסקה, קודם כל אני רוצה לומר תודה לפרופסור אביאל קיים. על הרצאה מאלפת, מרתקת, למושג העושר. יוצאי מרוקו, אני אקח לפחות משהו. כשאתם הולכים למימונה, אז יש לכם עכשיו שתי אפשרויות כבר לברך. תרבחו צעדו, כלומר, תרוויחו ותצליחו, ועכשיו עם ההרצאה של אביאל קיים, עם הדיוק, תרוויחו ותהיו מאושרים.